רוצה בנות, רוצה עידן נתן ושרון, וגם את רוני בלבלון. ולא אכפת לי גם איך שאני רואה, כי מה שבא לי לעשות זה רק בנות, בנות, במועדון. מזמין לוודקה רדבולים לימון, אני רוצה שהיא תבוא אליי לישון. היא מחייכת ואומרת בוא נרקוד, אני קורא לה מלצרית תביא עוד. פתאום קולט בצד גיל ומיכל, אין בה עניין ולהפסיד את זה חבל. תראה איך שלאט לאט הן נצמדות, אין בה עניין אבל בקטע של בנות.